אני מכיר ומוקיר את התקופה בה למדתי כסטודנט בפקולטה למשפטים, כיוון שעל כל צעד ושעל אני מרגיש שרכשתי כאן כלי עבודה יוצאים מן הכלל, בייחוד בגלל התיאוריה של הלימודים. כיוון שהמשפט משתנה, הפסיקה משתנה, החוקים משתנים, והכלים אינם משתנים. לימים גם נתתי לאחרים כלים לא רגילים, אני גם לימדתי פה הרבה מאוד שנים. ואני הייתי אומרת בסוף שנה לסטודנטים שלי דבר אחד. אם אני הנחלתי לכם כלי חשיבה ביקורתיים, די לי בכך, השגתי את מבוקשי.